אני רעב. אני רעב מאוד. הולך להכין לעצמי כדורי בשר עם חומוס ורוטב טעים של חלב קוקוס, קרם קוקוס, מלא תבלינים כאלה טעימים. אורז כבר הכנתי לעצמי. עדיין חם. אורז בסמתי, מלא בצל מטוגן, תבלינים, מלח, סטנדרטי. נתחיל לבשל. אנשים רעבים פה. יש לי כאן תבלינים קצת שטחנתי, שזה כל הזרעים. הל, זירי כוסברה, זירי שומר, קצת זירי חרדל. שוב ג'ינג'ר טרי. נוסיף את התבלינים. בנוסף למה שטחנתי פה, אני מוסיף גם תערובת של תבלינים, קצת צ'ילי, קצת קורקום. קרם קוקוס, זה אריזה של 250, משהו כמו חצי. זה רוטב רדיואקטיבי בדיוק בצבעים של הודו. יש נמוכה, נתחיל להכניס את הכדורים. קצת מים, פלפל חריף, פטרוזיליה ונאנה, עוד איזה 2 דקות נוסיף גם את החומוס.
בינתיים, עד שהתבשיל פה התבשל, אני רוצה להכין לי קצת כמה פפדם שהבאתי מסרי לנקה. זה דפים דקיקים כאלה של בצק שמתגנים בשמן עמוק, וזה נחמד לאכול את זה עם אורז ורוטב. אני באופן אישי הבאתי את זה כדי לאכול את זה כמנצ'ס לבירה. נכין לי איזה ארבעה. שלוש ארבע שניות מכל צד. זה מוכן גם כן. זה נהיה קשה וקרנצ'י. אחת עיגון. עם זה לוקחים רוטב עם אורז. ככה בסרי לנקה בכל אופן. גרגר חומוס, אפשר להשרות ולבשל. אני פתחתי קופסה כדי לחסוך זמן ואני מוסיף קצת חלק מהנוזלים. עכשיו אני רוצה קצת להתבשל, לא צריך יותר מדי זמן, חומוס מבושל קצת, כדורי בשר כבר מוכנים תכלס לדעתי, אבל אני רוצה לצמצם קצת את הרוטב, נגיד חצי שעה, 40 דקות, יש בינונית. שקט. וואי, זה שלושת רבעי שעה. הורדתי את התבשיל מהאש, הרוטב הצטמצם לי, נהיה קצת סמך. וואי וואי וואי, קוקוס עם משהו. פפדם, אורז,
אורז, בצל מטוגן, תבלינים, חריף. ככה אני אוהב את האוכל שלי, עם הרבה רוטב. עוד קצת מהקרם קוקוס הזה. המלח בטוח יחסר לי. זה כיף לי, בתיאבון. אורז עם מלא טעמים, גם של הרוטב, גם האורז עצמו. אפשר ככה. אני עדיין טוען שזה יותר טעים עם בירה ופיצוחים. אבל נראה שיהיה. מה אני חישון טוב? זה מתפזר בבטן, יופי יופי כל האורז הזה.
זה גם שיטה שעושים שם. זה מוסיף קרנצ'יות למנה. שם זה סרי לנקה, דרום הודו. לקחת עוד בשר קצת. לילה טוב.